תגיד לו שיזוז להצעה לפנים וזה. Are you agreeing to a ceasefire deal or not? היריבים שלי בשמאל ובתקשורת מצאו יעד חדש ישן. הם תוקפים ללא רחם את רעייתי שרה, משענת חיי. שרה, אם בניי האהובים, היא אישה שעושה כל כך הרבה למען אזרחי ישראל. הם קוראים לזה עובדה, אבל זו פשוט תעמולה שקרית. תעמולה נבזית שמעלה שקרים מן האוב, ושם תרלול רודף תרלול. דבר לעניין בכלל. הפשיסטים איפה? תביא אותו! תביא את כל הכבוד! הדליפים! כל הכבוד! כל הכבוד! כל הכבוד! וגם כאן, אתם יודעים איך זה יסתיים. לא יהיה כלום, כי אין כלום, ולא היה כלום. היום הודעתי לבאי כוחו של ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, על החלטתי להעמידו לדין בכתב אישום הכולל 3 אישומים. Business Forum. The last CHOGM conference in 2011. I'll now speak to you about one of the business opportunities I believe Sri Lanka could help turn Sri Lanka into a leading tourist. Look out! Look out! Look out! Look out! Look out! Both of you turn to your right together, please.
תודה רבה. תקשורת, תודה. איציק, יאללה. איציק המבחן. אזרחי ישראל, מה שעומד היום למשפט זה הניסיון לסכל את רצון העם. הניסיון להפיל אותי ואת מחנה הימין. המהפכה החוקתית וההתערבות ההולכת וגדלה של מערכת המשפט בהחלטות הממשלה ובחקיקת הכנסת דרדרו את האמון במערכת המשפט לשפל מסוכן, הביאו לאובדן המשילות ולפגיעה בדמוקרטיה. הרפורמה שאני מביא תחזק את מערכת המשפט ותשיב את אמון הציבור בה. היא תשיב את הסדר על כנו. ראשון, כ' בתמוז תשפ"ג, 9 ביולי. אדוני ראש הממשלה, אתה רוצה להגיד משהו? הממשלה לגבי תקרת הפנים? מהבוקר מדינת ישראל נמצאת במלחמה. עוד מתנשאים לארץ. תדע. יש רוח, יש עוצמה, יש נחישות. כל הכבוד. אנשים אזרחים התנדבו כולם ובאו יחד איתנו לעשות את הממשלה. תודה חבר'ה. תודה רבה. לא יכול להוכיח בבית עדיין. איפה אתה? משפחת קנאווי?